שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך אני מכינה זרוע טלה בתנור. המצרכים: לרוטב 2 כפות שמן זית, 3 עלי דפנה, 6 עלי מרווה, 8 שיני שום קצוצים, שום שלם, 6 בצלים בינוניים קצוצים, 3 גזרים, נענה, צרור פטרוזיליה וצרור כוסברה. לבשר: זרוע טלה, 2 כפות שמן זית, שום 1 קצוץ, כפית פפריקה, 2 כפות סוכר חום, רבע כפית הל, רבע כפית אגוז מוסקת, כפית מלח ומים. אני אראה לכם איך אני קושרת את הבשר, כי אני כבר קשרתי. אני לוקחת את החוט, עושה קשר פה מלמעלה, מלפפת על היד את החוט ומשחילה אותו פנימה. וכך אני ממשיכה, מלפפת על היד בצורה כזאת, משחילה, הלאה. כך אני עושה עד הסוף וקושרת בסוף. אני כבר קשרתי את הבשר כמו שאתם רואים. אנחנו נמשיך. אני שמה בקערה את כל המצרכים של הזרוע טלה: שמן זית, שום, הפפריקה, סוכר, קצת הל, אגוז מוסקת, מלח שמים לפי הטעם, אז אני שמה בינתיים רק חצי, ומים. ומערבבת את הכל. אני אוהבת לעבוד בידיים. אני שמה את הבשר בתוך הקערה ומעשה אותו ברוטב. משאירה אותו קצת בפנים שיספוג את הטעמים. מכיוון שאני רוצה שזה יספוג את כל הטעמים, אני שמה את זה בקערה יותר רחבה. משרה את זה בפנים בערך רבע שעה, משהו כזה. מניחה את זה בצד. מדי פעם אני שמה את הרוטב על הבשר ועושה אותו בידיים, מעשה, שכל התבלינים ייכנסו פנימה. שוב מניחה בצד. אני שמה מחבת על הגז, מוסיפה את השמן, שמן זית, השמן מתחמם טיפה, אז אני שמה את הבצל,
ואת השום הקצוץ. מטגנת כמה דקות עד שזה מזיף טיפה. ברגע שזה נהיה לי מעט זהוב ורך מעט, אני מפנה מקום באמצע אני אראה לכם. בינתיים אני מדליקה את התנור. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות. אני מניחה את הבשר ומטגנת כמה דקות. אני הופכת את הבשר לצד השני. אני מוציאה את הבשר לצלחת. אני מכסה את הבשר ברדיד אלומיניום. אני מוסיפה למחבת את הרוטב. ומערבבת. מוסיפה עלי דפנה. עלי מרווה. ומערבבת. מוסיפה את הגזר בצדדים. את הננה באמצע. את הכוסברה בצד. ואת הפטרוזיליה. מוסיפה את השום השלם. ומניחה את הבשר על הננה. מוסיפה כרבע כוס מים. ומכסה את המחבת במכסה או ברדיד אלומיניום. מכניסה לתנור לשעה וחצי. אני הופכת את הבשר לצד השני. אני שמה ירק על הבשר. אני שמה רוטב על הבשר. מכסה במכסה ומכניסה לתנור לשעה, שעה וחצי,
עד שהבשר נהיה רך. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.